ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. אמרו במדרש, בראשית רבה נ"ו, דלת, בא לו סמך מם אצל אבינו אברהם, ואמר לו, סבא, סבא, איבדת לבך? בן שניתן לך למאה שנה, אתה הולך לשוחתו? אמר לו, על מנת כן. אמר לו, למחר אומר לך, שופך דמים אתה, ששפכת דמו של בנך. אמר לו, על מנת כן. מה נאמר כאן? שלא עונים ליצר הרע. הסמך מם בא ומנסה להניע את אברהם אבינו מללכת לניסיון האחרון העקדה. הוא אומר לו, אתה כבר סבא. סבא. יש לי פידבק היום. בן שניתן לך למאה שנה, אתה הולך לשחוט אותו. אז הוא לא נכנס להסברים, אברהם אבינו. הוא ישר אומר לו, על מנת כן. מה שתגיד, על מנת כן אני הולך. אומר לו, אבל השם יאשים אותך מחר כשופך דמים. ואומר לו, על מנת כן. לא נכנס למסע ומתן עם יצר הרע. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד. לא נכנסים למסע ומתן עם יצר הרע. אם התורה אומרת משהו ואפילו זה נראה לנו שזה לא הגיוני, זה מוגזם, זה קשה, זה בלתי אפשרי. אם התורה אמרה, על מנת כן, היא לא תבקש מאיתנו מה שאי אפשר. ואם הקדוש ברוך הוא מבקש, אי אפשר לסרב. השם נתן לאברהם בן למאה שנה, הוא נתן לו. אפשר להוליד בגיל מאה, אפשר שאישה תוליד בתשעים. זה אחרי הייאוש של הייאוש, כמו שאומרים. אבל אין ייאוש בעולם. וישראל, אחרי שהם כבר בייאוש, רק שמה מתחיל העניין. אז גם אם נראה לנו קשה ביותר, אין קשה. אתה תעשה עד איפה שאתה יכול, ומשם הקדוש ברוך הוא ממשיך. כתב אור החיים הקדוש, בני, אם יפתוך חטאים, אל תווה. אם באים חברים, ומפתים אותך בכל מיני פיתויים, בשביל מה? בוא נעשה ככה, נעשה ככה, למה אתה עושה ככה? למה אתה צריך להגזים? למה פה אפשר לעשות ככה? יש קולות כאלה, יש ככה, יש ככה, יש ככה. אל תווה. אל תתאווה להם ולא לעצות שלהם ולא כלום. אומר אור החיים הקדוש, אם הרצון לחטוא, יבוא לפתותך, אל תיכנס עם פיתוייך בטוען ונטען. תתחיל להתדיין ולענות ולהשיב ולהצדיק ולראות ולברר. אתה תיפול שם. לא להיכנס בכלל בזה. תאמר לא רוצה ותרוק את הדלת. ישר. עולם מחשבה, הרהור, רצון, תאווה, סגור את הדלת. אבל תגיד קודם, לא רוצה. זה השיטה, לא נכנסים למסע ומתן. אם תשאיר סדק קטן, אתה אבוד. יאמר לך יצר הרע או שלוחיו, אתה לא שפוי. אתה לא שפוי. אין בזה היגיון במה שאתה רוצה לעשות. אתה תתחרט. התשובה שלך תהיה, על מנת כן. מספר הרב יעקב גלינסקי, זכר צדיק ברכה, שהוא נזכר. בשעתו הגיע בחור מקיבוץ השומר הצעיר וביקש ללמוד בישיבת פונוביז'. כיוון שהגיע בלו המסמכים, כיוון שהמסמכים הם ברשות הקיבוץ, שמה כולם שייכים לקיבוץ, אז גם המסמכים שייכים לקיבוץ.
אז קרא לי החזון איש, זכר צדיק לברכה, והורני לנסוע איתו למשרדי הרשויות בחיפה, ולהסדיר את ניירותיו. נסענו. בתחנת בית יהושע לפני נתניה, עלה לרכבת קיבוצניק שהכיר את הבחור. שהבחור שהיה איתי נראה כעת כבן ישיבה. הקיבוצניק שנסע לחיפה להביא ולסדר ניירות, נראה כבר כמו בחור ישיבה. נדהם הקיבוצניק שעלה ואמר לו, מה קרה איתך? עברת אל הנחשלים והנבערים האלה? אינך יודע שחסר להם בורג בראש? מה אתה עושה שם? נדרכתי, הבנתי שעומדת להתחולל כאן מלחמת תרבות, ומה הבחור הזה בסך הכל כמה שבועות בישיבה, מה ידע לענות לו? התכוננתי לענות במקומו אם אדרש. ואז אני שומע את הבחור עונה לו, עזוב דוד, אנחנו להיות מטומטם כמו החזון איש, ואתה תשאר פיקח כמו יוסקה. הלא נבוך גרר משם רגליו ועבר לקרון הסמוך. שאלתי את הבחור, מי זה יוסקה? זה שמחלק את התערובת לתרנגולים אצלנו בקיבוץ. כמה חכם. ככה צריכים להתייחס אליהם. להעביר, אין לנו עסק עמכם. יהי לכם אשר לכם. יוסקה. אתם תלכו אחרי יוסי שריד. ואנחנו נלך אחרי משה רבנו. ככה עונים. לא נכנסים לוויכוח. אני רוצה להיות מטומטם כמו החזון איש. ואתה תהיה חכם כמו יוסקה, שמכין את התערובת לתרנגולים. זה הרמה הכי גבוהה שיש בקיבוץ. וישא אברהם את עיניו ויר, והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. וילך אברהם ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. ותמה הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין, זכר צדיק לברכה. הלא המדרש בתנחומה וירא מספר שהשטן ניסה להני את לב אברהם אבינו, כמו שלמדנו עתה, ודחאו. כיוון שרעש לא קיבל ממנו, הלך השטן ונעשה לפניהם נהר גדול. מיד ירד אברהם לתוך המים והגיעו עד ברכיו. אמר לנעריו, בואו אחריי. ירדו אחריו. כיוון שהגיע עד חצי הנהר, הגיעו המים עד צווארו. באותה שעה תלה אברהם עיניו לשמיים ואמר לפני בורא עולם, ריבונו של עולם, בחרתני ונגלית לי ואמרת שעלה בני לפניך לעולה ולא עיכבתי, והרני הולך בציוויך. עכשיו באו מים עד נפש, אני לא יכול כבר לעבור את הנער. אם אני או יצחק בני תובע, מי יקיים מאמרך? מיד גער הקדוש ברוך הוא בנהר ויבש, ועמדו ביבשה. מה עשה השטן? אמר לאברהם, כך שמעתי מאחורי הפרגוד, השה לעולה ואין יצחק לעולה. אמר לו, כך עונשו של בדאי, שאפילו אומר אמת, אין שומעים לו. אמר לו אברהם, אתה שקרן, אתה בדאי, גם אם תגיד את האמת לא מאמין לך. זה העונש של שקרן בדאי,
שלא מאמינים לו, גם אם אומר את האמת. אם כן, עתה שהוא ראה את העיל, מדוע הוא לא חשש שגם זה מעשה שטן? למה שלא יחשוש? מה נהר, הוא הבין זה מעשה שטן. מה פטפוטים שלו הבין מעשה שטן. פה מגיע עיל במקום הנעקד. אז מתפספס הכל. איך אתה מאמין שזה בסדר וזה לא מעשה שטן? אולי השטן זימן לו את זה כדי שיקריב אותו עולה תחת בנו, וכך הוא יפסיד את הניסיון. אתם יודעים מה התירוץ? שהוא ראה את העיל נאחז בסבך בקרנב. הוא הסתבך העיל והתעכב. מיד ידע שאין זה מעשה שטן. למה? כי רק דברים שבקדושה מסתבכים ומעורמים עליהם קשיים. מעשה שטן הולכים בקלות ולמשרים. אם העיל היה מגיע עם הצוואר ישר ככה, עושה לו ככה ככה, זה סימן שזה מהשטן. אבל אם הוא מסובך ולא יכול לצאת מהסבך, זה שייך לקדושה, זה לא שייך לסטרה אחרה. דברים שהולכים קשה, זה שייך לקדושה. דברים שהולכים בקלות, תיזהר, זה מהשטן. זה באור הגמרא, בבבא מציעא פי בית, כאשר שכנע רבי יוחנן את ריש לקיש, להקדיש את עצמו לתורה, מיד פשטה בו לאות ולא יכול לשחות חזרה לחוץ. ריש לקיש היה ראש הגנבים. בשעה שרבי יוחנן ירד לשחות בנהר, או לטבול בנהר, הוא הניח את בגדיו, והוא גנב לו אותם. והוא קלט את זה, צעק לו פה שם, התחיל לדבר איתו, מן הון להון, אמר לו, חלך לאורייתא, כוח כזה כמו שיש לך, שהוא קפץ את הנהר, קפץ אותו בקפיצה אחת, אמר לו, זה כוח שצריך לתת אותו לתורה. והבטיח לו, אני אתן לך את ביתי, אם אתה תחזור, ורבי יוחנן היה יפה תואר, יפה תואר. יש אומרים שהוא הסכים בגלל זה, יש אומרים לא זה. בקיצור, הצליח לשכנע אותו שיחזור בתשובה, ואחר כך נהיה החברותה שלו. מה? אחותו. אוקיי. בקיצור, הנקודה היא שהוא הסכים. מרגע שהוא הסכים, תש כוחו. לא יכול היה כבר לקפוץ בחזרה, לא יכול שום דבר לעשות. נו, מה קרה? התורה נקראת תושייה. כשהולכים כבר בצד של הקדושה, אין כוח, הכל קשה, הכל מתחיל להסתבך. זה לא כמו קודם. קודם כשזה היה מכוח הסטרה אחרה להיות גנב, אז יש סיוע ואתה מצליח לקפוץ מפה לשם, תפס על בניינים, לנקות בניינים ודירות, אתה מצליח. בדרך של הקדושה זה כבר מתחיל להיות מסובך, הולך להיות קשה. מתשת כוחו של אדם. על דרך זו גם באר הגאון, זכר צדיק ברכה, שנעמי ידעה שכוונת רות רצינית, כשראתה כי מתאמצת היא, כל הזמן היא דחתה אותה. נעמי דוחה את רות ולא מסכימה שהיא תבוא איתה, אין לי מה להציע לך, חבל על הזמן, את עוד צעירה, את יכולה לבנות את חייך, שובי לארצך, אל מולדתך, אל בית עמך, שובי. היא לא רוצה, בטרק היא מתאמצת. כשהיא ראתה שהיא מתאמצת, אומר הגאון, תקף אותה חלישות ברות, והייתה זקוקה להתאמצות.
ואז היא נענתה לנעמי, כי היא הבינה שזה כבר מצד הקדושה. קודם היא ניסתה לדחות אותה, אולי היא באה מסיבה כזאת, אולי מסיבה כזאת, אולי מסיבה כזאת. אבל ברגע שהיא ראתה שהיא כבר מתאמצת, זה כבר הולך קשה, וקשה לה, והיא מתאמצת, זה אומר שזה כבר מצד הקדושה, והיא הסכימה לה. כי בדברים שבקדושה הולכים בקושי ובמאמץ. כמו שנאמר לפני קבלת התורה, אם אתה תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ואילך, שכל התחלות קשות. כל התחלה שאדם רוצה לעשות בדבר שבקדושה, הולך קשה. אם זה לא הולך קשה, זה לא מצד הקדושה. לכן פרש היעבץ, שדברי תורה נמשלו למטר, שאף על פי שגשמים הם חיים לעולם, אבל כתוב בירושלמי בברכות, פרק ה', הלכה ב', קשה יום הגשמים כי יום דין. ראיתם אתמול? ירד ביום אחד מה שיורד בחודש. בחולון נבקע בור ענק באמצע הכביש, כמו בולען. קשה, קשה, יום הגשמים כי יום דין. ואלמלא היה עולם צריך להם, היו מבקשים רחמים ומבטלים אותם. כך דברי תורה, עולים בעמל וביגיעה, זה לא הולך בקלות. אנשים מתלוננים, זה קשה, בטח זה קשה, כי זה מצד הקדושה, מה חשבת? שילך קל, מה אתה קורא רומן? זה תורה, תורה זה קשה, דברי תורה נקנים ביסורין. זאת אומרת, דבר שבקדושה חייב, זה הסימן והאות, שאתה במקום הנכון. כך מוטבעים הדברים שבקדושה. אומר הרב יעקב גלינסקי, אספר לכם סיפור. יהודי בעל צורה התייצב לפני הגאון תוספות יום טוב, זכר צדיק לברכה, והציג את עצמו כמשולח, מי שאוסף כספים בשביל ישיבה או בשביל תלמידי חכמים, והוא אמר שהוא אוסף כספים להחזקת ישיבתו של הבח, בעל הבית חדש, המפרש על הטור, רבנו יואל סירקיס, זכר צדיק לברכה. אז הוא הציג את עצמו היהודי הזה בעל הצורה, כמי שאוסף כספים לטובת ישיבתו של הבח, שהיה אז גדול הדור, והרב דקרקה. מיד אמר לו, אלך איתך לאסוף את הכספים לכבוד הגאון הבח. עברו מחנות לחנות ברחוב היהודים בפראג ואספו כספים. ומי רואה את רב העיר הנערץ ואינו נותן בעין יפה? עברו ליד בית הרב, והרב הציע לאורחו, נעלה לביתי ונשתה כוס חמין, כוס תה, חם. עלו לבית, מדרגות חיצוניות הובילו אל הדירה, שתו כוס חמין וקמו לצאת להמשך דרכם. הלה הצטדד, עמד על הצד לכבד את הרב לצאת ראשון. הרב יצא ומיהר לנעול את הדלת וקלה את האורח בתוך הדירה. הלה מחה ונקש נמרצות, צעק, עבר לגידופים, כללות. במראה הרב עומד על גרם המדרגות, וקולות האורח הקלו, הזעיקו את העוברים ושבים. הרב שוחח עמם קצרות, והם נהרו אל הדירה, חקרו את האורח נמרצות, והלה נשבר והודה שהוא יהודי מומר שמכר את נפשו לשטן
והוא משתייך למיסיונרים המעבירים על הדת, והוא אוסף כסף בעבורם. שאלו אותו, מה נטפלת לבח? מה פתאום באת בשם הבח? אז הוא אמר, חשבתי על ראשי התיבות, בח, ברית חדשה, עפר לפיו. מובן שנטלו ממנו את כל הכספים שנאספו וגרשוהו בבושת פנים. באו אל הרב והתפעלו. גילוי מוחשי של רוח הקודש גלויה, כבוד הרב. כל הכבוד, איזה רוח הקודש. איך ידעת לזהות שזה האיש הוא לא אמיתי? ענה להם, לא מיני ולא מקצתי, לא רוח הקודש ולא כלום. אבל המגבית הייתה קלה מדי, ואנשים נענו בעין יפה וברוחב יד, והבנתי שזה בא מהסטרה אחרה. כי לדברים שבקדושה יש מפריעים ומקטרגים, ותמיד הם מתנהלים בכבדות ובקשיים. זה כל הסיפור. שמעתם את כל הדרשה שאמרתי? הוא ידע אותה, חי אותה, ובשבילו זה עובדה גמורה, שעל סמך הידיעה הזאת, שאם דברים הולכים קל מאוד, זה מצד הסיטרה אחרה. ואם הם הולכים קשה, זה מצד הקדושה. ועל סמך זה הוא קלה אותו. לא ברוח הקודש. הוא קלה אותו, זה לא יכול להיות. למה הוא לא תלה? שזה בזכותו ובגללו. הרי כבוד הרב יוצא ומבקש בשביל הבח. לא, עם כל זה. זה צריך ללכת קשה. אם זה הולך במהירות ונותנים כסף בעין יפה, זה לא הגיוני. למה? שהרי משה רבנו, כשביקש מעם ישראל מחצית השקל, אחרי שהוא העמיס להם, כמו שאומרים, 90 חמורים מלאים כסף וזהב, כשכל אחד יצא ממצרים, עשירות מופלגת, שאין להם מה לעשות עם הכסף. מה יעשו במדבר? מה יקנו? פטרוזיליה? מה יקנו? אין כלום, ארץ לא זרועה. עם כל זה, כשהוא הולך לבנות להם את המשכן, שזה הכפרה על מעשה העגל, ושהשם נתרצה לשכון בתוכם, עם כל זה, הוא מבקש מהם מחצית השקל, והשם אומר לו, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. מה זה דבר? אומר בעל הטור, אם דבר כמו דברו על לב ירושלים. ירושלים אחרי שנחרבה ונחרב בית המקדש, היה צריך לנחם את היהודים, לנחם אותם, מתו מיליונים. הבית חרב, העיר חרבה, שרופה, כסוחה. צריך נחם אותם, נחמו, נחמו עמי. דברו על לב ירושלים וקראו אליה. אז הדיבור הזה זה דיבור של פיוס, דיבור כזה שבא לעורר את הלבבות. אותו דבר הוא אומר, כמו שאתה מדבר אחרי החורבן, ככה דבר אל בני ישראל להוציא מהם מחצית השקל. שמעתם דבר כזה? קשה מאוד להוציא כסף מיהודים, בפרט לקדושה. למה? משום שדברים שבקדושה הולכים בקושי. אז זאת אומרת, זה לא פשוט, זה סימן גדול, בשביל לדעת מה קדושה ומה לא קדושה. זה אדם צריך לדעת. בכל החיים ככה זה הולך. חלק גדול אני מאמין מאלה שבאו לטיול היום, באו בגלל שיש בעיות מצטברות
שיש ניסיונות, שיש קשיים, ובאים לקברי צדיקים שהם גדולים במיטתם יותר מבחייהם, להתפלל שבזכותם יבשעו. לא פונים אליהם ומבקשים מהם, זה אסור. שבזכותם יבשעו. אבל אתם צריכים לשמוח. אם יש בעיות, זה אומר שאתם בצד של הקדושה. אם לא, הכל היה הולך חלק. הרי מה הטענה שטוענים? איך החילונים מצליחים, יש להם זה וזה וזה וזה, וקל להם וצוחקים ומבסוטים ואין בעיות ואין לחץ ואין שום דבר, הכל בסדר. זה. אנחנו אפילו לרשום למוסד תורני, אפילו רוצים משהו קטן, אפילו רוצים כבר כולל, אפילו... הכל קשה, אין מקום, אין כסף, אין ככה, אין פה. אתה תביא אישור כזה, תלך, בשביל שהילד ילמד תורה, הילדה תלמד בסמינר, כמה צרות, כמה דוחק, ומי עושה את זה? לא חילונים עושים את זה, דתיים עושים את זה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? פשוט מאוד. מי שהולך בדרך של קדושה, חייב להיות. חייב להיות רק אחרי הרבה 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 שנים. זה מתחיל להיות קצת יותר כאן. קצת יותר כאן. למה? כי אדם צריך לעמוד בניסיונות. מי יכול מפה להגיד שהוא כבר לא יכול, לא יכול? אברהם אבינו מגיל 3 כבר הכיר את בורו. בגיל 40 השלים דעתו והכרתו. הפיץ את הכרת הבורא בכל העולם, כשהוא לבדו נגד כל העולם. זה פרויקט חיים, לעמוד אחד נגד כולם. אברהם העברי הוא בעבר אחד וכולם בעבר השני. זה לא פשוט. כל התשקורת, התעמולה, כל האנשים בכל מקום, רק לא להתקרב לאברהם. האיש הזה מסוגל לדברים מהפכות. הוא רבוליציונר, הוא יכול להפוך הכל. נמרוד פחד ממנו. היה צריך להתפטר ממנו, זרוק אותו לכבשן האש. זרק אותו לקוטה 10 שנים, זה לא עזר. שיגיע לו את הכלא, את הסוערים, את האסירים, הכל. אז מה עושים? הוא עומד במבחנים, השם לא נגלה אליו, לא מדבר איתו, לא אומר לו שלום עליכם, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך, אני מסתכל עליך, יפה מאוד, ישר כוחך, תמשיך, שום דבר, אף מילה. הוא מגיע לגיל 75, ואז הקדוש ברוך הוא נגלה אליו פעם ראשונה, ואומר לו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, בלי להגיד לו אפילו לאן. בגיל כזה, לקחת האישה ולהתחיל לשוטט בלי כיוון, בלי מצפן, בלי GPS, אל הארץ אשר אראך. איזה? הוא לא שואל. תלך. והוא הולך, והולך, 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 עד שמגיע לארץ כנען. מתחיל אז רק הניסיון הראשון, והוא עובר 10 ניסיונות. הניסיון האחרון באיזה גיל? 137. לך לך אל הר המוריה, לעקוד את הבן. כמה עבר מ-75 עד 37? נו? יופי. כמניין סב, אתה יכול להיות כבר סבא. אחרי שאתה סבא. רק אחרי העשירי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. עכשיו אני יודע שאתה זייגזונד. מי מאיתנו עבר כאלה תלאות ומלחמות נגד עולם ומלואו בניסיונות כאלה? ובן אדם אומר, מה, לא מבין, אני רוצה לעשות, אני רוצה לשבת ללמוד, אני רוצה זה. קצת פרנסה, קצת פה, קצת הקלות, קצת פה, קצת שם. תראה איך אני יושב ולומד כל היום. מי אמר שהשם רוצה ככה?
אם לכולם היה מסודר הכל שהם ילכו לשבת וכל אחד יקבל $1,000-$2,000 והאישה תקבל תמיכה ועזרה וכולי וכולי, מי לא ילך ללמוד? כולם ילכו ללמוד. אומר לא, אני רוצה לראות את המסירות נפש שלכם בדור האחרון, כמה אתם מוכנים לסבול בשביל התורה הקדושה. היא תתיש אתכם, היא נקראת תושייה, היא תתיש אתכם. אבל אתם צריכים לדעת, על מנת כן, על מנת כן. פה אנחנו מגלים את אהבתנו לקדוש ברוך הוא. זה המבחן שלנו. זכינו להיות בדור האחרון. מחזקיה המלך שום דור לא ראה דור של תשובה כמו הדור הזה. שום דור לא זכה לראות. למעלה מ-2,000 שנה, רבותיי. והדור הזה זכה. ואני אמרתי שהשנה הזאת תהיה קריטית. ואנחנו רואים שזה מתחיל להיות קריטי. דעש הודיעו שהם מתכוונים עכשיו להיכנס לאילת. מהמזרח הם לא יכולים כי יש להם את נסראללה ואת ירדן, אבל בסיני עכשיו נשבעו להם אמונים על קודס, שהם מצטרפים להם, עוזבים את אל-קאידה והופכים להיות דעש. יש שם בין 3,000 ל-5,000 לוחמים, והם מתכוונים עכשיו, חוץ ממה שהם הולכים להרוס את הבסיסים וכל מה שיש למצרים שם, להיכנס לאילת. ואתם יודעים, אם הם ייכנסו לשם וחס ושלום יקרה מקרה אחד שאני לא רוצה לתאר אותו אפילו, כמה יברחו לצפון? כמה ברחו עכשיו אחרי צוצי קטן? כמה ברחו לצפון? כמה לא רוצים לחזור? אז זה לא פשוט. זה רק התחלה. עוד רק התחלנו את השנה, כמו שאומרים. ונסראללה התרברב אתמול, שכן, אתם צודקים. מרגע שאנחנו נתחיל במלחמה, לא יהיה לכם לא נמלים, לא שדות תעופה, לא שום דבר. אין פיסת קרקע בישראל שלא תקבל טיל. מה יש לו להפסיד? הוא בבונקר. אכפת לו שירביצו פה מתחים? ברגע שהאיראנים יגידו לו, זה הזמן, זה מה שהוא יעשה. הוא פקיד של האיראנים. והאיראנים אוהבים אותנו כידוע. והם הבטיחו שהם ישמידו את ישראל. והם מנסים לייצר את הפצצות בהיקף מספיק, כדי שיהיה להם גם לתגובה שנייה. אבל זה לא קל, זה הולך ומתגבר מהר, ואתם רואים היחסים שלנו עם אירופה מתערערים, ועם אמריקה, ברוך השם מתערערים. עשיו לא מוצא חן בעיניו שיעקב רוצה לשהות בארץ בצורה בטוחה, הוא לא מסכים עשיו. למרות שהוא התחייב עשיו בברכות של יצחק שהוא ישמור על אחיו, אבל אנחנו לא בסדר כי אנחנו לא שומרים תורה ומצוות כראוי וכיאות. ממילא אנחנו נותנים את הכוח לעשיו, כמו שסברנו באחת הרצאות באריכות. כי אין מלכות לעשיו. אין להם כתר, אין להם תג. אלא מה? הם, בזמן שאנחנו יורדים, הם עולים. אם אנחנו נעלה, הם ירדו. ככה זה הולך. אבל כיוון שאנחנו לא שומרים תורה ומצוות כמו שצריך, אז לכן אנחנו סובלים בינתיים. ואתם רואים את המלחמות האלה, וחוץ מהמלחמות הפנימיות, וחוץ מכל זה, המצב לא טוב. אבל מי שהולך בדרך התורה, רואה בזה קשיים שמצד הקדושה לבחון אותנו במצבים האלה. ואם השם סומך עלינו שאנחנו נעמוד במצבים האלה, אנחנו יכולים להיות בטוחים שנעמוד בהם. כי הקדוש ברוך הוא לא נותן ניסיון בלי הכוח לניסיון. אין דבר כזה שיהיה ניסיון בלי כוח לניסיון. חייב להיות. הוא ניסה את האבות כי ידע שיעמדו בניסיון. הוא לא רצה לנסות את דוד כי הוא ידע שלא יעמוד בניסיון. והוא אמר לו, אתה לא תעמוד בניסיון. והוא אמר לו, נסני נא ובחנני. אמר לו, אתה לא, אתה תיכשל. והוא נכשל. אם השם נותן לנו ניסיון, הוא גם נותן את הכוח, רבותיי. אז אפילו שזה קשה, ואפילו שחושבים שאפסה כל אפשרות ותקווה,
אין דבר כזה. זה כמו הגיעו מים עד נפש אצל אברהם, צריך להגיד לבורא עולם, בורא עולם, אתה רואה? אני רוצה לעשות הכל. אני נתקע, זהו. אני עד פה עשיתי מה שבכוחי. מכאן כבר המים נכנסים, הגיעו מים עד נפש, אני הולך לטבוע, אז מה יועיל? מה יועיל? ממקום שהוא יראה שאתה הגעת עד המקסימום, משם הוא פותח. אז לכן צריכים להיות בעלי אמונה וביטחון שהכל ביד השם לטובה ואנחנו רק מנוסים. אשריו של מי שמצליח להחזיק עד הסוף. אחרי זה, כשמסתכלים אחורה, מתעלפים מצחוק. זה אפילו לא היה ניסיון. הניסיון הוא רק לפני. לאחר מעשה, הכל קל. מי שהיה צריך לחתן ילדים יודע שלפני זה נראה לו הר, מאיפה אני אביא כסף, מאיפה אני אקנה, מאיפה אני אעשה, בנדוניה ולקנות זה ולקנות זה ולהתחייב ולעזור. מה הוא ראה לפניו הר? ואחר כך, ברוך השם, רוב האנשים מצליחים לחסות לאט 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 לאט, אפילו שזה לא יאומן. אצל האשכנזים בכלל, הם נותנים דירות. ואצלהם כל שנה צריך לחתן, כי יש להם ילדים בסריות. אז עכשיו מאיפה הם יביאו כל אחד דירה? חצי חצי? איך הם מצליחים? אין דבר כזה לא להצליח, אין דבר כזה. מי שהולך בדרך השם ובוטח בשם, כן זה קשה, זה נראה הר גדול, אבל עוברים אותו. עברו אותו ואפשר לעבור אותו. מי שלא לוקח את זה עם ביטחון יכול למות. יש כאלה שמתים, ממש מתים. אז לכן, אדם צריך להבין, ניסיונות יש. ניסיונות יהיו. עד הרגע האחרון, בלבולים יהיו. תהיות יהיו. מוכרחים להיות. זה הדור האחרון. יהיה בלבול גדול, גדול, גדול. וכבר כתוב, האמת היא נעדרת. נעשית עדרים עדרים כמו שאתם רואים היום. וכל אחד אומר האמת אצלי וכו' וכו' וכו'. וקשה לאנשים לזהות מי אמת, מי שקר, מה נכון, מה לא נכון, כבר לא יודעים, בולבלים אנשים. אבל צריך לדעת, זה הכל ניסיונות. מי שרוצה לבחון יכול לראות. מי שרוצה יכול לראות. אמרנו באחת הדרשות האחרונות, שכשהקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם, אז הוא נתייעץ. נעשה אדם? השלום אמר לא לעשות אדם. כולו קטטות. בן אדם זה רק בריבות וקטטות, לא לברוא אותו. הצדק אמר לברוא אותו. שעושה צדקות. האמת אמרה לא לברוא אותו. למה? כולו שקרים. כולו שקרים. החסד אמר לברוא אותו. למה? כי הוא עושה חסדים. עכשיו יש שניים על שניים. השלום אומר לא, והאמת אומר לא. השלום אומר כולו קטטות, האמת אומר כולו שקרים. הצדק והחסד אומרים כן לברוא אותו. כולו צדקות, הוא עושה צדקות ועושה חסדים. מה עושים עכשיו בהצבעה? יש שתיים על שתיים. לקח הקדוש ברוך הוא את מידת האמת והשליך אותה לארץ. השליך אותה לארץ. מה נשאר למעלה? שניים בעד ואחד נגד. בראת האדם. שניים אומרים שיברא, החסד והצדק, והשלום אומר לא יברא. שתיים על אחד, למי שומעים? שתיים, זה הרוב. שואלים, אבל למה הקדוש ברוך הוא בחר להשליך את האמת לארץ? אדרבה, היה משאיר את האמת למעלה ומשליך את השלום למטה. גם היה לו שתיים על אחד. למה הוא עדיף לזרוק את האמת לארץ
ואת השלום למעלה עושה שלום במרומיו. תשאיר את האמת למעלה, ואת השלום תשליך לארץ, ואז יהיה שלום בארץ. אתם יודעים למה הוא לא עשה ככה? שלום שמושתת על שקר, אמת בלי שלום עדיף. אמת בלי שלום עדיף. שלום בלי אמת לא טוב. צריך להידבק באמת, רבותיי. צריך לחפש אותה בנרות. זה לא קל. אבל צריך לדעת. זוהי האמת שאדם צריך לדעת אותה. קשה. יהיה קשה. ויהיה עוד יותר קשה. ומיום ליום יהיה יותר קשה. עד שיהיה עת צרה ליעקב, שלא הייתה מימי העולם, וממנה יבשע. זה כש-70 אומות העולם יבואו כולם נגד ישראל. והנה היום אנחנו רואים שהקולות נשמעים, שלאט לאט מונעים אפשרויות לבוא לפה, והתנחלויות, וחרמות, וגידופים, והצבעות נגד ישראל, וכו' וכו'. כל יום, כל יום, כל יום יותר ויותר מצטרפים וכו' וכו' וכו'. אז לא יהיה קל. אבל בכל אופן, יהודים יקרים, אנחנו ממשיכים בדרכו של אברהם אבינו. הרי כתוב, חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשה אל מעשה אבותי אברהם, יצחק ויעקב. ארגון שופר פועל כפי שפעל אברהם אבינו, רק בתנאים יותר קלים. יותר קלים. אברהם אבינו כיתת את רגליו, היה רוכב על חמור ממקום למקום, הניידות הייתה קשה, פרסום היה קשה, לא היה דיסקים, לא היה אפשר לשלוח שיעורים ב-SMS, באינטרנט, אי אפשר היה, אי אפשר, הוא צריך לעשות עבודה פיזית וסיזיפית כל יום, קשה מאוד, הוא נלחם, והוא הצליח, הוא הצליח. לנו היום הרבה, הרבה, הרבה לאין שיעור יותר קל. יש לנו את כל הכלים האמצעיים. אתם רואים פה? הנה, עכשיו אני מדבר. תראו כמה מצלמות. תראו איזה מערכת. זה, כל זה, הציוד הזה, רק של המצלמות, זה למעלה מ$100,000. ועוד כל הציוד פה ביחד, עוד זה מגיע ל$200,000. והמשקל של זה, זה בערך 2 טון עם הנגררת. יש בחוץ נגררת, אם ראיתם. מכניסים את כל הציוד כל ערב, ונוסעים פעם לקריית אתא, פעם לדימונה, פעם תל אביב, פעם פה, פעם שם, צוות של 7 אנשים, עם כל הציוד, בשביל להפיץ את האמונה בעם ישראל. אז אנחנו ממשיכים. כמה שנספיק וכמה שנצליח, כולו רווח של כולנו. כל מי שמחובר לשופר, אשריו ואשרי חלקו. אז אנחנו רצים ורצים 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 ורצים. אתם רואים, איפה יש טיולים כאלה שעושים הרצאה באמצע הטיול? אין דבר כזה. מה זה הרצאה? ובנסיעה מראים סרטים ועוד חיזוק ועוד ועוד ועוד. איפה יש דבר כזה? אנשים הולכים טיול, זהו, מתפללים פה שם, שלום. הולכים הביתה. אבל אנחנו רוצים שאדם ייקח איתו הביתה גם זכויות. יזכה ויזכה. אז הארגון ממשיך. ברוך השם היום בבית מדרש קהילות פז בבני ברק. אתם הייתם שם, מי שהגיע לאוטובוסים שם, סתם נכנס לבית הכנסת, ראה מה זכינו לבנות תוך 5 חודשים. בית כנסת מפואר. בזכות חלק מן הציבור היושב כאן, ובזכות המתנדבים שעשו את המלאכה לשם שמיים בתנדבות גמורה, ללא פרוטה. גם הזמר פה הערב זה ללא פרוטה, גם האורגניסט זה ללא פרוטה, ויש הרבה אנשים שמצטרפים שזה ללא פרוטה, גם השף ללא פרוטה, מה שאתם אכלתם זה ללא פרוטה. זה סימן, זה סימן שנהנתם מהאוכל. וגם הנהג יוליוס, יוליוס,
זה ללא פרוטה. וגם אברהים גם כן. אמנם הפעם הוא לקח לנו בהנחה, אבל פעמים קודמות זה היה בחינם. שתהיה בריא. וגם הצלמים ללא פרוטה. אז אנחנו משתדלים לחנך את האנשים שבעזרת השם תמיד יתנדבו מכוחם ומעונם לעשות למען כלל ישראל, כי זה נקרא מצווה לשם שמיים נטו. אין פה רווח, אין פה רווח, זה רק לשם שמיים. אבל אני רוצה לזכות אתכם בכל אופן במשהו, אם תוכלו, אם זה יהיה קל לכם או קשה, אנחנו נראה. אנחנו כבר במשך 8 שנים נוסעים עם אוטו משנת 2005 שנקרא רנו טראפיק. היא נמצאת בחוץ, תוכלו לראות אותה, היא אנטיקה, היא כבר עצרה כמה פעמים בדרכים תוך סכנת נפשות, שהצוות היה צריך גרר, לפעמים נתקעים חס שלום, אתם יודעים, במקומות שיש סכנה של רגימת אבנים וכו'. ובלית ברירה אנחנו צריכים להחליף את הרכב. בשביל לסחוב את הקרון הזה של 2 טון שהוא נגרר עם הרכב, אנחנו צריכים לקחת עכשיו רכב שנקרא שברולט. איזה שברולט? סוואנה. סוואנה. רגע, שברולט סוואנה. זה יד שנייה, שנת 2010 עולה 100,000, חדש, שזה עדיף, אם יש אפשרות, זה 200,000, 3 שנים אחריות וכו' וכו', ויחזיק בעזרת השם 10-15 שנה, אבל אז אפשר לנסוע כמו שצריך, פה הם קרטעים, הם לא יכולים לעבור את ה-100, זה כבר מתחיל לעלות עשן, וכבר הוא שווק חיים כמה פעמים. אז אנחנו רצינו לזכות את הציבור, כתבנו את זה באתר שופר, וברוך השם תרמו בינתיים 15,000 שקל. אנחנו צריכים השלמה או לישן, משומש, או לחדש, זה תלוי בציבור כאן, באלה ששומעים אותי כרגע בשידור ישיר או בשידור חוזר. כל מי שרוצה שלו זכות בהפצת התורה והצוות שמצלם אותי ומעביר את כל הדרשות שלי לכל העולם, בכל הערב, שאני מופיע, כן, הלוך ושוב, זה לפחות 100 פלוס הרצאות בשנה, שזה זיכוי הרבים שאין כדוגמתו. תעשו בחשבון, 10 שנים זה 1,000 הרצאות לפחות, אפילו אם יצא בכל הרצאה רק חוזר בתשובה אחת, שאני מגזים שזה מעט, אז תארו לכם איזה שותפות יש לכם בזה. מי שרוצה יוכל לתרום מניית זכות באוטו שאנחנו רוצים לקנות, 1,000 שקלים. מי שיכול וירים את היד, גם יתברך בעזרת השם יתברך בסוף הערב. הנה יש לנו 1 יוליוס, אבל תרימו גבוה, רגע, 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 תתנו להם מהר, הנה גם נשים אפילו, רגע, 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 כן, כן, עוזיאל יפה, מה שמך אתה? מישאל בן? בן אסתר. עוזיאל בן? משה. מרדכי בן? בן? דבורה בתיה, ואתה? אבנר בן צדקה, ואתה? זכריה בן מרים חדד, ו... זכריה ומרים בן? בן זכריה. ו? כן, זה מעשרות, כן. כן, ומה פה יש לנו? רחמים בן? מרים, ו? נו? רפאל בן לאה, ו? ו? רמי בן תקווה, ו? פה הבא. בקור רב. לא שמעתי. מישהו יכול להגיד לי מה? הדסה בת?
חגית רחל ו... אלון בן ג'קלין ו... ישראל בן שרה, תתפסו את האנשים, תנו להם את הטופס, אתם לא רואים אותם. כן, מי עוד? אני נותן ברכה, חבל לכם על הזמן, משהו מיוחד היום, כן, כן? הלו, תסתכל מה שאני עושה, חבר. תשים לב לאן אני מצביע, כן. מה השם? הדר רונית בת שושנה? הדר קרמית בת שושנה, ו... כן, שמה? תשים לב שמה. רחל בת מזל, ו... כן? איך? ליאת בת רגינה, מחזיר לה, אני מבין, כן? ו... איך? אברהם בן רחל, ו... ירון בן אליהו, ו... חגית רחל בת חנה ו... נתנאל בן רחל ו... אהרון בן אסתר, למה לא שמים לב? הלו? הלו יוליוס, תתחלקו שמה. חנג'ורי. נו? ו... מה? לא שומע? יניב ישראל בן דליה מסעודה ו... מה? עדיף בלי תשלומים, כי אם לא אנחנו ניסע בתשלומים. לא, אבל אפשר, אפשר. אבל כדאי שכמה ש... אין בעיה, כמה? מה שם? שמואל בן תמרגד. ו... רגע, ו... יוסף בן רחל, ו... עמנואל בן... משה, ו... ואוסנת בת אסתר, ו... כן? איתן בן? חנה, ו... ורבותיי, יש לנו כבר ארבע גלגלים. ו... אתם רואים, זה הולך קשה, זה סימן שזה בקדושה. אפשר פה לחסות אוטו חדש. אפשר לחסות פה אותו חדש, אבל זה הולך קשה. ו... ועוד, אני מברך אחר כך ברכה שכדאי לכם, כן? לא שומע, בכל רם סתום לי האוזן עם האוזנייה. מזל בטרדה? כן, ו... ו... מי עוד? מי עוד לא קיבל טופס? ואתה, כן? רמי רחמים בן לאה ו אל תפסידו את ההזדמנות כן לב בן אלה ו ו ו כדאי לכם אתם תלכו לישון כל ערב החבר'ה שלי נוסעים בלילות סוחבים שני טון בשביל שיהיה לכם זכויות לגן עדן לא כדאי לכם אני מדבר ואתם מרוויחים. ו... מי עוד? כן? ליאור בן יהודית, תן לו פה. ליאור בן יהודית. ומי עוד? או! איך? דליה בת... תליה בת חנה. ו... ועוד מאמץ קטן. ומי שרוצה לצלצל, תראה להם את הטלפון ששומע אותנו בשידור ישיר, כן. ואבשלום בן יפה, כל העובדים של שופר והמתנדבים, כולם תרמו פה הערב, ראיתי את כולם. ו... ו... וגם אני. ו... שלום, שלום, וגם אתה, שלום בן, שלום בן, מה אומר? מה? פיבי, שלום בן פיבי, ו...
ו... יצחק, עוד לא עשית, יצחק. בסדר, אז אתה לא רוצה לנסוע באוטו, אתה נוהג באוטו. כן, מיכאל בן אברהם, ו... אתה לא יכול, יצחק, זה לא יפה, אתה יחידי תסע באוטו. אתה רוצה הלוואה, אני אתן לך. כן, ו... מי עוד? יש עוד מי שרוצה? לפני שאני מברך, תזכרו, כשתשמעו את הברכה, תתחרטו אחר כך, היא לא תצא עוד פעם אותו דבר. יש עוד? מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את כל המתנדבים לקנות רכב להרצאות בשביל לזכות את עם ישראל ולהשיבם בתשובה, שלא יאונה להם כל רעה, שלא חלילה תקרה להם שום תאונה, ולא לבני משפחתם, ותהיה להם שמירה מעולה, ושיצליחו במעשה ידיהם, ושיהיה להם רכב מפואר, ושיהיה להם בית מהודר, ושיהיה להם ילדים נפלאים, מצליחים זיווג יתחתנו השנה, מצליחים זרע חי וקיים יזכו השנה, וייתן לכם השם עשירות ובריאות ותשובה וסייעתא דשמיא, אמן. איפה הזמר? איפה? נו, תפתח לו, תפתח לו שם. נו, שמחה עכשיו, שמחה. תפתח. הופ, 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 הופ. מי שירים את היד ייקח טופס, ימלא את הפרטים. יש כאלה שלא ראית. יצחוק לקח גם כן עוד אחד אלף, יצחוק, גם אתה? עבדים של הקדוש ברוך הוא. I know.
עבדו דקודשו וריחו. I know. עבדו דקודשו וריחו. I know. עבדו דקודשו וריחו. I know. עבדו דקודשו וריחו. עבדו דקודשו וריחו, אנו, עבדו דקודשו וריחו. וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת. עבדך באמת, לעבדך באמת, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא. משפחת מנליס מרעננה תורמים גם 1,000 שקלים, ברוכים יהיו לשם, הם בכלל הברכות, ומזל בת רדה, רפואה שלמה, רדה בת מרים, רפואה שלמה, אלון בן אסתר, הצלחה בכל וזיווג הגון. ושלום בית עם המשפחה. תעשו מעגלים, קדימה. איי. הנה מה טוב ומה נעים, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, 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 שבת אחים גם יחד, יחד, יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, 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 יחד. הנה מה טוב ומה נעים, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, יחד, יחד. היי, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, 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 יחד. אשרי העם שככה לו,
אשרי העם שככה לו שומר שבת וחללו איי איי ענה ענה עליון הורה ותעוניינו ודנו במהרה חוננו חוננו ענה ענה עליון הורה ותעוניינו ודנו במהרה חוננו חוננו שמח נפשנו ברון ובשמחה ברון ובשמחה שבת מנוחה שמח נפשנו ברון ובשמחה ברון ובשמחה שבת מנוחה היי לא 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 ארארם, חדש מקדשנו זוכרה נחרבת אומך מושיענו תנה לנצבת חדש מקדשנו זוכרה נחרבת אומך מושיענו תנה לנצבת ובשבת יושבת בזמר ושבחה בשבת יושבת בזמר ושבחה זמר ושבחה שבת מנוחה זמר ושבחה שבת מנוחה ענה ענה עליון הורה ותעוניינו בדינו במהרה חוננו חוננו ענה ענה עליון הורה ותעוניינו בדינו במהרה חוננו חוננו שמח נפשנו ברון ובשמחה ברון ובשמחה שבת מנוחה שמח נפשנו ברון ובשמחה ברון ובשמחה שבת מנוחה שמח עם בצאתם, ששים במואב עושים בהם הארץ עוד קונם בערב וכבוד נותנים לשמור צהולה ורידה לזכר מלכותו קרא לשמש והאזרחור רבי כן צורת הלבנה שמח נותנים לו כל צבע מרום תפארת לא גדולה הידי כולם la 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 הלילה יברך את כולנו, תמיד נהיה שמחים עיני הליל, ליל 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 עיני הליל, ליל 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 עיני הליל, עיני הליל ליל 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 עיני הליל, עיני הליל עיני הליל ליל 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 עיני הליל יוסף פעל עלינו שמחה וחיים טובים יברך את כולנו תמיד נהיה שמחים יוסף פעל עלינו שמחה וחיים טובים
ונעריך את כולנו, תמיד נהיה שמחים. כולם למחוא כפיים לכבוד ירושלים, כולם למחוא כפיים לכבוד ירושלים. שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה. הייתה שוי! יישר כוח, איזה יותר. עלינו שמחה וחיים טובים, יברך את כולנו, תמיד נהיה שמחים. יוסף האל עלינו שמחה וחיים טובים, יברך את כולנו, תמיד נהיה שמחים. כולם למחוא כפיים לכבוד ירושלים, כולם למחוא כפיים וגם לשתות לחיים. שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה הלילה, הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, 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 שמחה גדולה הלילה, לילה, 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 בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי כלות הכל, לבדו ימלוך נורא, לבדו ימלוך נורא. והוא היה, והוא היה, והוא עובד, והוא עובד והוא אחד ואין שני, להמשילו להחבירה. לי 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 עוד נרינה, עוד הפעם. לי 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 כולם ay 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 na na ni na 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 ni na na ni la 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 ay na ni na na ni na na la la ni da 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 la ni da da ale imnin alu dalte nadivim dalte marom lo ni nalu חי מרום המעל גרובי ולום ברוכו יעלו. נילאי נראי נאי נילא נילא נאי נאי נילא נילא נאי נאי נילא נילא נאי.
לשם יחוד קודשה ברכוש שכינתה בתחילו, חימו, חימו, תחילו חדש, הנה אנחנו.